Una pastora yo a mí, una isa hermosa, de mi sigue yo la adoré, más que ella no a mí. De mi sigue yo la adoré, más que ella no a mí. El día en que estábamos en la huerta sentados, le dije yo por ti mi flor, me muero de amor. Te dije yo por ti mi flor, me muero de amor. פתחנו עם כוכבה לוי המקסימה ויאניס מיוון. ערב טוב לכל שוחרי תרבות הלדינו, ברוכים הבאים למפגשנו הרביעי בסדרה אומנות ותרבות חזותית במורשת יהדות ספרד. המרצה שלנו לסדרה זו הוא מר שלום צבר, פרופסור אמריטוס לאומנות יהודית ופולקלור מהאוניברסיטה העברית בירושלים. פרופסור צבר עוסק באומנות ותרבות יהודית, חוקר חומרים, מנהגים ומגיה של קהילות יהודיות באירופה ובארצות האסלאם. גם סדרה זו היא תוצאה של שיתוף פעולה בין הרשות הלאומית לתרבות הלדינו לבין החוג לשימור וקידום תרבות הלדינו, והיא מוגשת לכם באהבה. ההרצאה היום תעסוק בחג פסח ובהגדת סרייבו. היא תימשך כשעה, בסיומה נפתח את המיקרופונים לשאלות המשתתפים. בפתח הדברים אני מזמין את פרופסור תמר אלכסנדר, יושבת ראש הרשות הלאומית לתרבות הלדינו, לברך את המפגש. בוירון תמר. שלום רב, ברוכים הבאים, ודאי בדקות הקרובות יצטרפו עוד אנשים. על הפסח בפתח, ועל ההגדה, אגדת סרייבו המפוארת, שזה פאר של יצירה, נשמע בהרצאה היום, ובכלל על ההגדה, המבנה שלה, תולדותיה. אז אני רק רוצה להזכיר, זה 2-3 מנהגים של נהוגים בקהילות הספרדים. בליל הסדר, גם בארץ ישראל, כשכבר יש נישואים גם מחוץ לעדה, וקוראים את ההגדה בעברית, כי לא כולם יודעים לדינו, עדיין יש 2 שירים שכולם שרים בלדינו, גם במשפחה שלי וגם במשפחות שאני מכירה, וזה אחד גדיה ואחד מי יודע. אני בעצמי רשמתי את כל המילים עם תרגום לעברית וחילקתי למשפחה שלי. אז אני מזכירה לכם, השיר חד גדיה הוא בעצם בארמית, חד גדיה, גדי אחד, דזבין אבא, שאבא קנה, בתרי זוזי, ב2 זוזים, ובלדינו אנחנו שרים, און קברטיקו, קילומרקו מפדרה, פורדוז לבנים, תרגום מדויק, חוץ מבמקום זוזים, הם שינו ללבנים. אני אזכיר נוסח מיוחד, בתוך הספרדים, יש הרבה נוסחים, נוסח מיוחד של יהודי בולגריה, המשפחה שלי, שמתחילים בכלל בבית מסוג אחר, וזה מצאתי רק אצל יוצאי בולגריה. זה מתחיל בתניאיו, תניאיו אונבייז'ו, כקבבה ויניאס, ויניאס תן הרמוזס, אינצ'ידס דה רוזס, מעשה בזקן אחד, שהיה בוצר ענבים, והענבים מאוד יפים, עטורים באינצ'ידס דה רוזס, עטורים מלאים בשושנים. אני מודה למישאל בן מלך שהוא איתנו כאן, שהיום אחרי הצהריים אנחנו נזכרנו ביחד
במילים בלדינו ורשמנו אותם. והשיר הבא ששרים בלדינו זה אחד מי יודע, אחד אני יודע, אחד אלוהינו שבשמיים ובארץ, והשורה הראשונה היא לא תרגום מדויק, כן סופיינסה, מי יודע, היא אנטנדיאנסה, ומי מבין, על עבר, על דיו קריאנסה, לשבח את האל היוצר. קואלו אסל אונו, רק עכשיו התחברנו, מי הוא האחד, קואלו אסל אונו, מי הוא האחד, אונו אסל קריאדור, אחד הוא היוצר, הבורא, ברוך הוא וברוך שמו, נכנס בעברית. עוד אני אזכיר שני מנהגים, מנהג שהוא ייחודי לספרדים, לא אצל האשכנזים, כשמונים את 10 המכות, מביאים כת קטן עם יין, ועל כל מכה ומכה, בעל הבית שקורא את ההגדה, שופך, כן, שופך קצת יין לקערה. אצל האשכנזים לא שופכים יין, אני לא יודעת, אולי חוסכים, רק טובלים את האצבע ומוציאים אותה החוצה. ולא יודעת איך זה בעדות ספציפיות. אולי פרופסור צבר יספר לנו איך זה אצל הקהילה הקורדית. איך, שלום, אתה יודע, שופכים יין או טובלים אצבע? כן, לא, כמו שאת מתארת בדיוק. עם האצבע? עם האצבע, כן. כמו אשכנזים אתם. אבא שלי עשה את זה ככה, הוא אמר שעשו בכורדיסטן. מה אתה אומר? אז זה כמו אשכנזים. מעניין. לא, כן, עם האצבע. לא, לשפוך או לטבול? אבל אז שופכים את היין הזה. כן, אוקיי. גם בקורונה טובלים אצבע בלי לשפוך? זה יין שלא משתמשים בו בכל מקרה. לא, ברור. ועוד אני אזכיר, אז אמא שלי סיפרה לי, זה כבר לא היה במשפחה שלנו, כי מנהגים הולכים ונעלמים, שכל הילדים היו סובבים את השולחן עם כאילו שק מגבת מלאה מצות, ומדגימים את יציאת מצרים. לסיום אני רק אספר לכולכם שאנחנו ברשות הלאומית לתרבות הלדינו, מכינים כעת הגדה לפסח, שפרופסור שוורצוולד עורכת, ב4 סוגי כתיבים, בעברית כמובן, אחר כך מתורגם ללדינו באותיות עבריות, מתורגם ללדינו באותיות לטיניות, ועברית באותיות לטיניות, למי שרוצה לקרוא עברית בחוץ לארץ, אבל לא יודע לקרוא. אז זה פרויקט מאוד מאוד גדול, כן, כי זה כאילו ההגדה כפול 4, ואני מקווה בשנה הבאה, בלי נדר, לעשות ליל סדר בלדינו משוחזר לכולנו, ואני רוצה לאתר את ההגדה בצילומים אותנטיים, ככה אני אוהבת, אז אני כבר מכינה את פרופסור צבר ידידי שלום, שאנחנו נרצה תמונות מהאוסף שלו. אז עכשיו, הגדת סרייבו. תודה רבה, תמר. שלום. כן. מה נשתנה? מה נשתנה? שאלה טובה. לבין האגדות הרגילות שאנחנו מכירים. אוקיי, אני לא אדבר על הטקסט, אני יותר אדבר על האומנות, ועל ההגדה כספר, כמוצר תרבות, על הגדת סרייבו. על הטקסט נצטרך הרצאה אחרת, לצערי, זה דורש הרבה זמן. אז אנחנו הולכים לדבר בהרצאה הזאת על ההגדה, יש אומרים היפה ביותר, בלי ספק המפורסמת ביותר, שנוצרה אי פעם, והגלגולים שלה, וגם קצת על האומנות שלה, כמה שנספיק, הנושא הוא מאוד גדול ודורש הרבה זמן, אבל ננסה לעבור עליו כמה שאפשר, ואני הייתי ממליץ כבר עכשיו בפתיחה, שמי שיש לו עותק, שיפתח אותו ויסתכל, ובכלל בליל הסדר לשים אותו על השולחן, ולעיין בזה כל רגע שמשעמם לכם מקראת הטקסט של ההגדה. ההגדה הזאת יש לה גורל מאוד מאוד מיוחד, יש הרבה אגדות שנוצרו במהלך ההיסטוריה, כמה אלפים טובים, וברובם אנחנו מכירים רק את זאת שיש לנו בבית, או כמה שיש לנו בבית, אבל לא שמים לב לכל האחרות, אבל יש כאלה שיש להם מזל אחר, ולכן אני פותח בפתגם הזה, כי להגדה הזאת כשהיא נוצרה, אף אחד לא חשב שהיא תהיה נושא לוויכוחים ודיונים, והצגות ותערוכות וספרים ומאמרים וכו'. מי שהזמין אותה זה על הבית שלו, על המשפחה שלו, אפילו לא טרח לכתוב את השם שלו בתוכה,
מי זה היה המזמין, מי היה האומן, אף שם אין לנו בהגדה, ובכלל היא הייתה נעלמת מתשומת הלב, לולא התגלתה באופן מקרי לחלוטין בעיר סרייבו בשולי המאה ה-19, ועוד נדבר על זה. לכן, אני אומר, הכל תלוי במזל, אפילו ספר תורה שבהיכל, כי הנה הספר הזה, ספר אגדה של פסח, לא אפילו יצירת מופת של שייקספיר, התגלתה והפכה להיות לאחד הספרים העבריים המפורסמים ביותר בהיסטוריה. אני מראה לכם גם דרך אגב את התרגום של הפתגם שתמר נתנה לי ממש כמה דקות לפני ההרצאה, מי שקורא לדינו או חכתיה יכול לקרוא את זה. cada cosa es su מזל, חטא אל ספר אין אל היכל. כן, היכל זה דבר חשוב, אולי נדבר עליו באחד ההרצאות הבאות. אז תראו, האגדה הזאת כבר מפורסמת מסוף המאה ה-19, זמן קצר אחרי שהתגלתה, יצא עליה ספר, שאתם רואים אותו פה, את עמודי השער שלו, בעיר וינה, בירת האימפריה האוסטרו-הונגרית, ב-1898, וכבר ניתן לה שם לכתב היד הזה, די אגדה פון סרייבו, ועד היום אנחנו קוראים לה בשם הזה, אגדת סרייבו, כאילו הדבר החשוב ביותר שנמצא בעיר סרייבו, ויש כאלה שחושבים באמת שזה כך, וחשוב גם לציין שזה הספר הראשון שמופיע כמונוגרפיה באומנות יהודית. פעם ראשונה שנכתב ספר שלם על פריט אחד באומנות יהודית, והוא מוקדש להגדה הזאת, נחזור לספר הזה בהמשך. ובמהלך המאה ה-20 ההגדה מאוד מאוד מתפרסמת, והופכת ממש את כל הגישה לאומנות יהודית בימי הביניים, בתחילת המאה ה-20 בייחוד, אנשים שלא ידעו ולא שמעו ולא ידעו שהייתה אומנות פיגורטיבית יהודית בימי הביניים, גילו בה הרבה עניין, וכל הזמן מביאים מן הדוגמאות, מצטטים אותה בכל ההיסטוריוגרפיה של האומנות היהודית של תחילת המאה ה-20, של המחצית הראשונה של המאה ה-20, ויוצאים עוד ועוד מאמרים וספרים עליה, כשגם יש ניסיונות כל הזמן להוציא עותקים שלמים שלה, פקסימיליות. הנה, ראינו קודם את זאת של 1898, הנה אחרת שיוצאת ביוגוסלביה, כשיוגוסלביה תחתית או רוצה להציג את התרבות, הם ייסדו איזה בית תוצאה בשם יוגוסלביה, והוא מוציא את האגדה הזאת שכתב אותה, את הפקסימיליה הזאת שכתב אותה פרופסור לתולדות האומנות באוניברסיטת בלגרד. בשנות ה-60 מזמינים את ססיל רוט מאנגליה, מאוקספורד, שיכתוב מבוא חדש, מוציאים פקסימיליה חדשה, מוציאים אותה בו זמנית ב6 שפות, פקסימיליה עם המבוא של בצלאל רוט, ססיל רוט, היסטוריון היהודי מאנגליה, יוצאת גם מהדורה בעברית, וזה נמכר במאות אלפי עותקים, כל העותקים ביחד. אין כמעט בית, אני חושב שבאותה תקופה שלא היה בו עותק, כולל הבית שלי, ועד היום יש לנו את העותק שהיה לי מאותם שנים שיש לנו בבית. אז אתם רואים כאן את המהדורות האנגלית והעברית, של הכריכה של המהדורה של בצלאל רוט. בשנות ה-80 יוצאות עוד מהדורות חדשות, כל הזמן נראה שממש הממשלה היוגוסלבית גאה בכתב היד הזה ומנסה, כל הזמן, והוצאות ממשלתיות, תבינו, והוצאות שממונות בידי הממשלה ומשרד התיירות, ומפיצים אותם בכל העולם, כאן זה מהדורות שיצאו בשנות ה-80, והאדם שכתב אותם הזמינו אחד מדוברי הקהילה היהודית החשובים ביותר, משה ורבר או יוגן ורבר, שאתם רואים כאן את התמונה שלו, והוא כתב את המבוא באותם שנים, המבוא הזה תפס כזאת פופולריות, שאתם רואים כאן מודעה מהעיתונות האמריקאית, Wonderful Gift for Pesach, the first complete edition of the renowned סרייבו אגדה, כן, זה היה ממש להיט בשנות ה-80, המהדורה הזאת של ורבר. בשנות ה-90 וה-2000, נדלג על המלחמה ונחזור עליה עוד מעט, על מלחמות של יוגוסלביה, שנות ה-90, יוצאות עוד פעם, מהדורות חדשות, חלקן רק לאספנים, אפילו מודפסות בצורה כן, שרק מעטים מאוד יכולים להרשות לעצמם לקנות אותה כגון המהדורה הזאת, שאתם רואים פה עם כריכת מוזבת כזאת, סרייבו אגדה, שיצא ב-613 עותקים כמספר תרי"ג מצוות, ונמכרה בסכום עתק, שבאמת רק מי שיכל להרשות לעצמו לקנות העתק מלא ומדויק, עם נייר דמוי קלף וכו'. לעומתה, אתם רואים כאן מהדורות שאתה קונה בכל חנות סובנירים בסרייבו היום,
אתם בגודל בול, אני בכוונה שמתי כאן בול כדי שנראה את הגודל, ויש לך פקסימיליה קטנה, מוקטנת, שאתה יכול לשים בכיס של החולצה ולהסתובב איתה, וכאילו מראה האדם שביקר בסרייבו, ולא ראה את האגדה, וכמו מי שהגיע לפריז ולא הלך לראות את המונה ליזה בלובר. כמעט זה ככה בפי אנשי סרייבו לפחות, ואני עוד אחזור על זה קצת, על העדויות שלהם, של האנשים שגרים בסרייבו היום, ומה הם חושבים על כתב היד הזה. אפילו הממשלה מוציאה בול לכבוד האגדה, הממשלה של בוסניה הרצגובינה, אתם רואים כאן דבול שיוצא לכבוד הקהילה היהודית, שיסדה את האגודה שמטיבה עם האזרחים בבוסניה, האגודה שנקראת בנבולנציה, כן, האגודה שעושה טוב, והסמל שלה, המנורה, היא נוסדה ב-1892, ו-2012, שהיה 120 שנה לאגודה, יצא הבול הזה ובול נוסף, שיש בו עיטור מאגדת סרייבו. אתם רואים כאן את התאנה חנתה פגע, זה התמונה הזאת כאן, שלקוחה ישירות מהאגדה, והיא הייתה על בול שיכלת לקנות במשרד הדואר, ולשלוח בבוסניה, שמספיק לכם, זה לא בדיוק מדינת ישראל, כן, זה לא ארץ יהודית, זה ארץ שהרוב בה הם מוסלמים, כן, הם לא נוצרים אפילו, הרוב הבוסנים הם מוסלמים. מנהל המוזיאון, למשל, באותם שנים של שנות ה-90, כשמתחילה הפעילות התיירותית הזאת להיות ממש בשיא, כי מתעניינים מה קורה לאגדה בתקופה של המלחמה, שעוד אני אחזור עליה, והמנהל שהוא מוסלמי, כמו הרבה מנהלים של המוזיאון בעבר, ודרך אגב גם היום, המנהל הנוכחי של המוזיאון, שהוא חבר טוב שלי, ואנחנו נדבר על הקשר אולי קצת בהמשך, הוא מוסלמי, והוא כתב ספר On the Sarajevo אגדה באנגלית, הוא ארכיאולוג במקצוע, והוא קורא לה The Gem of the World, כן, הפנינה של העולם, אפשר להגיד, כן, ככה הוא מכנה את כתב היד הזה, שבעיניו אין כמעט משהו מקביל באף מקום אחר, באף ספרייה אחרת, לא בלונדון, לא בפריז או לא ברומא. מוזיקאית מקומית, כותבת יצירה מוזיקלית שמבוססת על האגדה, כן, כתבו כאן את המלחינה הזאת, שיש כאן את התמונה שלה, שהיא מבססת אותה על הרושם שלה מהאגדה, היצירה מבוצעת בארצות הברית, בכמה קונצרטים, כן, The Music of the Book, ככה היא קוראה לזה, והנה נעבור מחוץ לבוסניה, נחזור לבוסניה בהמשך, גם בעולם כמובן היהודי והלא יהודי, יש הרבה עניין, והנה גם אפילו זה מגיע לעולם הספרות הבלשית, המחברת הזאת ג'רלדין ברוקס, אוסטרלית במקור, עיתונאית אוסטרלית, שבילתה בשנות ה-90, הייתה עיתונאית בשנות ה-90 בבוסניה, ודיווחה משם, והיא נתקלה באגדה, וכתבה את הספר הזה, People of the Book, שזה ספר מתח, ממש כמו דה וינצ'י קוד, ולכן קראו לזה אין ארודי דה וינצ'י קוד, כי היא ממש חקרה את תולדות האגדה, וכתבה על סמך זה רומן מתח, שאתם רואים כאן את התמונה שלה, ואת המהדורות השונות, האמריקאית והאנגלית, והנה עוד 3 מהדורות נוספות של הספר, בשפות שהכי מתאים שהם יהיו, כן, בעברית כמובן יש לנו, בבוסנית ובספרדית, שזה 3 השפות שנוגעות לכתב היד. היא אפילו מעלה תיאוריה מאוד משעשעת בספר, שהיא מנסה להבין איך יהודים, היא עדיין בהשקפה שיהודים לא ציירו דמויות אדם, ובטח לא בימי הביניים, אז היא מעלה השערה שאנחנו יודעים, יש לה בסיס קצת היסטורי, שבימי הביניים, לאצולה היהודית בספרד, כמו לאצולה היהודית בכלל, לאצולה בכלל בספרד, היו עבדים, היו משרתים ועבדים בדרך כלל מאפריקה, ואנחנו רואים כאן במיניאטורה הזאת של המשפחה בליל הסדר, מיניאטורה מתוך האגדה, את ראש המשפחה כאן, שותה מכוס היין, את אשתו, את עוד כמה דמויות, הילד, אולי, הנה מה נשתנה שאמרת אלברט, אולי זה מה שהוא שואל, ופה בצד השני של השולחן, לא עם שאר בני המשפחה, יושבת אישה שלבושה בבגד בצבע אחר, יש לה תווי פנים אפריקאים, כמו שאתם רואים, שחורים ושפתיים עבות ואף גדול, וגם היא מחזיקה מצה קטנה, וגם היא משתתפת בסדר. אז ג'רלדין ברוקס, המחברת של הרומן שאני מזכיר, נותנת לה שם, שמה זרה בינט אל-אברהים אל-טארק, והיא חושבת שהיא אומנית מוסלמית, שהייתה שפחה במשפחה הזאת, ולעוד תודה שהם טיפלו בה כל כך יפה, היא ציירה לכבודם באגדה הזאת. אז הנה, אתם רואים, המאייר של האגדה כבר התגלה לכם
בהתחלת ההרצאה, אבל כמובן אין לזה שום בסיס במציאות, לא מבחינת, לא אמנות יהודית ולא אמנות מוסלמית, אבל בואו נניח לג'רלדין ברוקס. והנה אתם רואים כאן, זה מה שהתכוונתי, תמר, שתראו פתגם מבלדינו, הזמנה של הרשות ללדינו לפני כמה שנים, עוד פעם רואים שמבקשים לי תמונות מדי פעם, אז הנה תמונה לברכה ששלחתם לפסח לפני כמה שנים, ואתם רואים עוד פעם מיניאטורה כאן, כן, שהאומן איבד אותה לכאילו תמונה מצלחת של ליל הסדר, אבל זו התמונה שראינו מאגדת סרייבו, אוקיי. וגם בארץ אני רוצה להראות לכם כמה האגדה משפיעה אפילו בלי שאנשים מודעים. אני אומר לכם שערים של 3 ספרים של חוקרים ישראלים, ספרים אקדמיים, שעל השער שלהם יש תמונות מהאגדה. כן, הם כולם ככה, האגדה מתקשרת, זה לא כך כתוב בתנ"ך של זקוביץ ושינן, של דליה מרקס באדישן ועירה, זו התמונה בעמוד הראשון של האגדה, וכאן התמונה של יעקב ועשיו, שנראה אותה בהמשך, מהספר של ישראל יובל, שני גויים בבטנך, שהיא גם היא מתוך אגדת סרייבו. ההשפעה של האגדה באמת הגיעה לממדים שאף אחד לא ציפה, ואפילו לאומנות הגבוהה הישראלית והיהודית בעולם, ולא רק היהודית. אני רק לסבר את העין, מראה לכם דוגמה אחת, את צייר ישראלי בשם אריה ארוך, בכלל ממוצא אשכנזי, כן, לא קשור בכלל ליהדות ספרד, שצייר את התמונה הזאת ועוד אחרות, בהשפעת הפקסימיליות שהוא ראה של האגדה, והוא קרא לה משה רבנו מסרייבו, זה שם התמונה, קיבלתי עותק שלה מהדיווד, צילום שלה מהדיווד הבן שלו, המפיק של שטיסל, דרך אגב, הבן של אריה ארוך, והנה התמונה, משה רבנו מסרייבו, ומי שמכיר את האגדה מיד לזהות, מה היה המקור של אריה ארוך, אתם רואים פה את משה עם הלוחות, עומד כאן באיזה נוף מאוד משונה, ופה יש שמש, וכאן לא בדיוק ברור מה קורה סביבו, איזה ארגזים שמוטלים כאן, המקור והתמונה הזאת מאגדת סרייבו, של מתן תורה, משה על הר סיני, מחזיק את הלוחות, ועם ישראל פה למטה, זה מה שאריה ארוך השתמש כדי ליצור תמונה חדשה, אבל הוא שינה בה כמה דברים, כל אומן מודרני, כדי להביע ולראות את העניינים של ימינו, וגם לראות את הקשר לעבר. והנה אתם רואים כאן שבמקום עם ישראל שיש באגדת סרייבו, כאן יש 6, ולא במקרה המספר כאן, 1, 2, 3, 4, 5, 6 קופסאות כאלה, שהן בעצם מזכירות ארונות קבורה, כמו שהיו בעת העתיקה. תשימו לב למשל לצורת המשולש, המכסה של הארון, כמו שאתם רואים כאן, מה שנקרא גלוסקמאות, והוא פשוט מאוד, משה כאן נותן לתורה לעם ישראל, ופה משה בוכה על עם ישראל שנהרג בשואה, כן, הוא ממש לקח את זה למציאות של ימינו, זה גם לא כבר האווירה, היפה שיש פה באגדת סרייבו, שכן, הכל צבעוני ואדום וכחול, וכל האנשים לבושים בבגדים צבעונים, יש איזו אווירה של שמחה, אלא בתמונה של ארוך, הרקע הוא כזה שומם וקודר, וזה אולי מדבר, ושמש אדומה ומכה וכו', ודווקא הוא עשה את זה לרגע מאוד עצוב, אולי משה בוכה על עם ישראל, אבל בכל זאת קושר את זה לימי הביניים, כאילו אנחנו ממשיכים את אותה מסורת. אוקיי, אז כל זה היה רק כדי להראות לכם את ההשפעה של האגדה, ועכשיו בואו נדבר קצת על האגדות הספרדיות של ימי הביניים, ואיפה עומדת אגדת סרייבו ביניהם, ואחר כך גם נראה קצת הגלגולים שלה, ואיך היא שרדה עד ימינו. אנחנו מדברים על ממש תור הזהב, מבחינת האומנות והתרבות של יהדות ספרד, במאה ה-14, אני לא מדבר על ימי הביניים, דיברנו בהרצאה אחרת, על תור הזהב של תקופה המוסלמית, אלא בתקופה הנוצרית, במחצית הראשונה של המאה ה-14 בעיקר, ובעיקר באזור אחד, קטלוניה. בקטלוניה, צפון מזרח ספרד, שעיר הבירה ברצלונה, היו כמה קהילות מאוד מאוד חשובות, בעיקר כמובן קהילת ברצלונה בעצמה, שרק אם לסבר את האוזן, לפי עדויות שיש לנו, בספרות הרבנית היו 23 בתי כנסת בברצלונה בלבד, וגירונה, ואתם רואים שם את גירונה, עיר הקבלה,
מקומות אחרים, שכאן אתם יכולים לראות, גובל גם בדרום צרפת, בפרובנס, שגם לה יש קשר חשוב והדוק לעניינים האלה. אז באזור הזה של צפון-מזרח ספרד, במחצית הראשונה של המאה ה-14, האליטה היהודית אימצה לעצמה מנהג שהפך להיות ממש סמל סטטוס, וזה להזמין הגדה למשפחות האלה, העשירות, שהיא ממש פאר היצירה. שרדו כ7-8 אגדות כאלה, הנה הספר הזה של העמיתה שלי, קתרין קוגמן, מוקדש אליהם, Illuminated אגדות for Medieval Spain, והוא מוקדש לחקר כל האגדות האלה, כן, כקבוצה, ולראות מה משותף להם ומה מיוחד להם. אני רק אראה לכם אחד או שתיים מהמפורסמות יותר ביניהם, למשל האגדה הזאת שנקראת אגדת הזהב, ונמצאת במוזיאון הבריטי בלונדון, בספרייה הבריטית, גם היא מאותם שנים של אגדת סרייבו. כל עמוד בה שיש בו איורים, יש ברקע שלו עלי זהב. זאת אומרת, כאן האדם שיצר את זה, הדביק עלי זהב, זה לא צבע זהב, זה עלי זהב מרודד שהודבק לקלף, ורק אתם יכולים לראות כמה כסף הושקע כאן בהכנת כל עמוד, זאת אומרת, עם כל עמוד יש בו זהב ומשקל כך וכך, אפשר כמובן להבין בחשיבות, ועל רקע הזהב הזה מופיעות המיניאטורות. כן, כאן חלום יוסף, יעקב נאבק במלאך כאן, יוסף וחב לפני יעקב כאן, יוסף מספר את חלומותיו וכו'. לא נפרט כרגע, אבל רק שתבינו את היופי של האגדות האלה, שהם בעיקר האומנות בהם, זה מה שמושך. הטקסט הוא די דומה בכולם, הוא די דומה לאגדות של קהילות אחרות, ההבדלים הם קטנים ולא ניכנס להם כמו שאמרתי, אבל האומנות היא בלי ספק דבר מאוד מאוד מושקע, וגם מדובר בכתבי יד שעושים קלף, שיש להם כ-140 דפי קלף, זה לא אגדות של ידיעות אחרונות בנייר, חוברת קטנה מנייר ששוקלת 20 גרם, לא, זה ספרים כבדים וגדולים, ויש בהם הרבה עמודים וכו'. זו אגדה למשל אחרת, שגם היא מאוד מאוד מפורסמת, גם היא בספרייה הבריטית, אגדת ברצלונה קרויה, על שם העיר שבה היא נוצרה כנראה, והנה העמוד להלחמניה, אני מראה לכם אותו כאן, הנה תמר הזכירה מנהגים, אז הנה פה דרך אגב, אתם רואים העדות הראשונה, שיש לנו מנהג שנמצא אצל יהודי מרוקו, הספרדית עד היום, וזה שכשאומרים בבהילו יצאו אבותינו ממצרים, שמים את צלחת הסדר על הראש של הילד, כמו שאתם רואים כאן. אבל אני מראה לכם את זה לא בגלל זה, אלא שימו לב, שולחן הסדר של המשפחה הזאת, זה ראש המשפחה, זה הסבא כנראה, האמא, ילדות, והבן, כמו שאמרתי, עם צלחת הסדר, ועל השולחן יש בקבוקי יין, ו1, 2, 3, הפריטים האלה, שנראה עכשיו בהגדלה, אלה הם 3 אגדות של פסח, לוחות. אתם רואים, ולהחזיק 3 אגדות שעשויות מכתבי יד, ואולי כאלה מצוירים ומפוארים, זה רק מראה על האושר של המשפחות ועל אהבת הספר. כן, אפילו בתקופות מאוחרות יותר, בבתים רגילים, עד המאה ה-20, לא הייתה יותר מאשר עותק אחד של האגדה, זה רק בימינו נהפך שהאגדות כל כך זולות, שאפשר לייצר הרבה עותקים ולחלק אותם לכל המשתתפים. אבל בעבר היה מקובל שראש המשפחה קורא ואחד, וכאן אנחנו רואים במאה ה-14, 3 אגדות לפני המצאת הדפוס, בתקופה שזה נעשה על קלף ובכתב יד, וכמו שאתם רואים כמה עבודה מושקעת בכל אגדה. ואם נשאל את הרבנים של אותה תקופה, אם זה דבר רצוי לעשות וטוב, אז הנה יש לנו דעה של אחד הרבנים, יצחק פורפיאט דורן, שהוא מקטלוניה, כתב את הספר הזה, מעשה אפוד, אני אראה לכם פרט ממנו, הנה כאן, ספר מעשה אפוד של רבי יצחק בן משה דורן הלוי, נוחו עדי מלכות קטלוניה, כן, מעשה אפוד, דרך אגב, ראשי תיבות כאן של שמו, אני פורפיאט דורן, כן, המילה אפוד, והספר הזה עוסק באיך ללמוד דקדוק עברי ולשון עברית וספרים, כן, כדי להבין את כתבי הקודש, להבין את כל 4 ו-20, את כל ספרי התנ"ך, והוא נותן כל מיני הנחיות באיך ללמוד, וכאילו כמו מרצה לחינוך, כן? ואחת ההנחיות שהוא נותן, הוא אומר שהספרים שבהם משתמשים כדי ללמוד תורה, הספרים שמוקדשים ללימוד, כן, אין ספרות חילונית בתקופה הזאת, הכל זה מה שנקרא ספרי קודש, שיהיו מינוי ויופי הכתיבה, כן, זאת אומרת,
ושיהיו בהם צורות נאות ופיתוחים וציורים יפים, כי כל זה ממה שירחיב הנפש ויזרז אותה ויחזק כוחותיה. זאת אומרת, ללמוד מספר שיש בו ציורים, זה ממש, אתה ככה תזכור יותר טוב, זה יוסיף לאהבת העיון, כן, וגם הוא כותב שאותו זה צריך להיות עם בתי הכנסת, בתי המדרש וכולי, הם צריכים להיות בניינים יפים, כי מקום שבו אתה מתפלל לאלוהים, ואתה מקדש שם שמיים וכולי, זה צריך להיות מקום יפה. והוא מסיים את כל הדיון הזה, הוא אומר, על זה אמרו, זה אלי וענווהו. כן, זה אלי וענווהו, אלה המילים של משירת הים בספר שמות, וזה אלי וענווהו, איך אני מנאה, איך אני גורם לאל להיות נאה, בזה שאני מייצר לו דברים יפים, פריטים יפים לשמש אותו, כן. אז הספרים היפים הם חשובים, דרך אגב, אני כאן לא נכנס לעניין, אבל של הרבנים האשכנזים אומרים די ההפך, שאיורים מסיחים את הדעת מהתפילה, ורצוי שיהיו ספרים לא מאוירים, כן, דווקא, כי הספר המאויר היה נפוץ מהביניים, אבל יש הבדל בין הגישה הספרדית לאשכנזית, בעניין הזה, מה תפקיד האיורים מבחינה הלכתית, אני מתכוון. ובאמת, כאילו, האומן של אגדת סרייבו, קרא את ההמלצה של פרופיה דורן, והבין אותה, אני לא יודע באופן ישיר, אבל זה הלך הרוח באותה תקופה, ואתם תראו, כל עמוד בהגדה, ואני אומר לכם את העמודים של הטקסט, הוא מעוצב אחרת. יש בו, קודם כל הטקסט כתוב באותיות גדולות ומרובעות, וכל מילה מנוקדת, כן, ואין מה לטעות, ומעט מאוד שורות בכל עמוד. אבל פה ושם, כל פעם הוא מכניס משהו, כן, אני מראה לכם כאן אחד המבטחים של שני עמודים, אז דבר אחר, אז המילה דבר, המילה פותחת בתוך לוחית כזאת, שברקע שלה יש כל מיני עבודת פיליגרן כזאת יפה. אחר כך 10 המכות, אז הוא כותב כל מכה בצבע פעם אדום, פעם כחול, שנשים לב, כמו שתאמרת רק קודם, אלה מילים חשובות, שאתה אומר אותם, אתה צריך לשים לב למשמעות שלהם למעמד המיוחד שלהם, אפשר להגיד. וכשהוא מסיים, דרך אגב, מכת בכורים, הנה, שאלתם על ההבדלים בטקסט, זה מכת בכורים ולא בכורות, והנה השורה נשארה לא פתוחה, אז הוא צייר בכור אחד שוכב מת על הרצפה, כן? זה אולי, כן, כממש מה שאני אומר, אז חשוב לי כאן שנבין, זה שהטיפוגרפיה והעימוד של כל עמוד שנכתב ביד, מאוד מאוד חשוב. יש מילים שהוא שם בהם ממש עוד פעם מלא זהב, כן? רבי יוסי הגלילי, כן, אז רבי יוסי, וכן, דצח עדש באחיו, ראשי תיבות המפורסמים של יהודה, גם הם כתובים בזהב, כן, וכו'. ואלה העמודים של הטקסט, כן, אני מדבר. במדי פעם הוא משבץ את זה מיניאטורה, למשל, מרור ושאנו אוכלים, אז יש ציור של מרור, שנדע איך נראה מרור. המרור הספרדי בימי הביניים, היה כנראה ארטישוק שהובא מאפריקה, לפחות ממה שאני מצאתי, אתם כאן רואים את הצורה שלו, ושני יהודים קטלנים שמחזיקים אותו, או מן המצר קראתייה, אז אנחנו רואים, רגע, שימו לב, למשל, הנון של המין, יורדת עד תחתית העמוד, ויוצרת פה איזה דגם יפה. עוד פעם, שלא נשתעמם, כן? והנה שני אנשים שמתפללים מן המצר קראתי, אחד מתוך ספר, והשני מרים את הידיים בתחינה ומבקש רחמי שמיים. כן, כי לעולם חסדו, אז פעם אם כתוב באדום, פעם בכחול, ועם רקע כל כך יפה וכו'. יכולים להבין באמת את המחשבה וההשקעה שיש פה. וחוץ מזה יש עמודים שיש בהם מיניאטורות פיגורטיביות מענייני הסדר ממש, כגון המיניאטורה שכבר הזכרנו, שמופיעה בתחילת כן, שמתחילים לאכול בליל הסדר, ורואים גם אפילו את הכתמים כרגיל, והנה המשפחה סביב השולחן, אז הם הכניסו את המיניאטורה הזאת, או למשל רבן גמליאל היה אומר, אז הנה תמונה, עמוד שלם הוא צייר של רבן גמליאל, והנה by the way, כמו שאומרים, אנחנו רואים איך היה הלימוד בימי הביניים. המורה יושב פה על כיסא גבוה, 3 תלמידים לפניו, כל אחד עם ספר פתוח, הוא מורה הוראה ויש לו את הלבוש הזה עם הצווארון הזה המיוחד של אדם שהוא איש רוח, כן, גם הכמרים היה להם כאלה, מורה הוראה באוניברסיטאות הנוצריות, והוא מחזיק מגלב ביד, כן, מי שלא לומד טוב, אוי ואבוי לך. אז מציור של רבן גמליאל הגענו ללמוד על דרכי החינוך בימי הביניים,
איך האומן מצייר לנו אותם. דרך אגב, יש לנו אחת מהאגדות מהמשפחה הזאת, הקטלנית, שלא סוימה, שלא גמרו לאייר אותה, והיא שרדה ככה בלי שיסיימו את העבודה עליה. אתם יכולים לראות את העמוד הזה של רבן גמליאל, איך הוא מצויר בה, ואתם רואים רק את ההתחלה. הנה הסופר יתבע את המקום, שאחר כך ימלאו את זה בעלי זהב, כאן זה רק, כן, הוא שם את המצע שעליו ייכתב, והנה התמונה, שרק הוא יתבע אותה, אבל עוד לא צבעו אותה, כי הצבע, האדם שהיה מוסיף את הצבעים, דרך אגב, כל הצבעים הם מינרלים מהטבע. אף אחד לא הלך לחנות וקנה צבע, לא עבד ככה. לקחו אבנים, קדשו אותם, רקחו מה שצריך עד שהשיגו את הצבע הרצוי. כל הצבעים הם מחומרים מינרליים, ואפשר אפילו לדעת בדיוק מאיזה חומרים השיגו כל צבע. אוקיי, נדלג על זה. אבל הגדולה של ההגדה שלנו היא לא במיניאטור, לא במילים המצוירות, היא כל כך יפה, או בתמונות הקטנות בעמודי ההגדה, אלא בהתחלה שלה. ההגדה הזאת, סרייבו, כמו עוד כמה אגדות מפוארות אחרות מקטלוניה, לא נפתחת בהגדה. היא נפתחת ב-34 דפים, לא פחות, שבהם יש רק תמונות. כאילו אתה מגיע לעמוד, אם זה עמוד, כן, לא דף, עמוד 70 בערך, רק אז מתחילה ההגדה. והעמודים האלה מתארים בתמונה, ממש כמו איזה ספר קומיקס מודרני, את סיפור יציאת מצרים, אבל לא רק. כן, למשל, שני העמודים האלה זה סיפור יציאת מצרים. משה על הר סיני, משה ואהרון לפני פרעה, ועם מטה אהרון שבולע את הנחשים של החרטומים, ופרעה, אלה משה ואהרון, פה מכת דם, כל המים נפחים לדם, פה מכת צפרדעים, כל התנורים לפי המדרש התמלאו בצפרדעים, אנחנו רואים פה כל הצלחות וכולי, עוד פעם משה ואהרון לפני פרעה וכולי. אז זה סביר שזה יהיה, ואז הנה מספרים, וזה מה שיהודי ספרד רצו לעשות, לספר את סיפור ההגדה, להגיד את ההגדה, אבל כדי שגם הילדים והאנשים שיושבים על השולחן יבינו, אז הכלי שנראה ביניהם, וגם סמל מעמד, כמו שאמרתי, זה האומנות. זאת אומרת, בעזרת הציורים האלה אפשר לספר את הסיפור בצורה הכי תמציתית. יש לנו תמונות שמראות מה קרה, ולמעלה תיאור קצר שלהם. תראו, האדם שהזמין את ההגדה הזאת, לא חסך בכסף. אתם רואים כאן את התמונות האלה, את שתי התמונות. אם נהפוך את הדף, אתם יודעים מה תראו? זה מה שאתם תראו, כלום. ריק. זה רק מצויר על צד אחד של הקלף. אם אתם מורידים את האור מבהמה, יש לו שני צדדים. צד השיער, הצד החיצוני, וצד הבשר, הצד הפנימי של האור של בעל החיים לפני שמנקים אותו. צד הבשר הוא הרבה יותר איכותי, כן, וגם ספרי תורה למשל נכתבים רק על צד אחד, על צד הבשר של הקלף. וגם כאן בהגדה הזאת זה מצויר רק על צד הבשר, כאשר הצד השני נשאר ריק, הוא לא רוצה, יש לו מספיק כסף להרוג עוד בעלי חיים, אפשר להגיד, וגם כדי שהצבע לא יעבור, אתם רואים כאן את המיניאטורה מהצד השני, אם הם ציירים פה עוד אחד, זה קצת משבש את שתי המיניאטורות. אז הוא לא חוסך בכסף, הפטרון של ההגדה הזאת, ומכפיל את כמות הדפים כדי שהציורים יצאו הכי יפים שאפשר. יתרה מזו, זה לא רק מוקדש לסיפור יציאת מצרים, אלא ההגדה פה מתחילה, זה העמוד הראשון, המשטח הראשון, בפרק א' בראשית. אם אתה כבר מגיד בלילה הזה את תולדות עם ישראל וסיפור יציאת מצרים, יש לו התחלה, ההתחלה היא בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. ואכן ההתחלה היא בפרק א' בראשית, כאשר שני העמודים הראשונים מוקדשים לשבוע הראשון בעולם, שתוהו ובוהו, הפרדה בין אור לחושך, יום ראשון, יום שני, יום שלישי, לכל יום יש ריבוע, עד שבת, ועוד אני אסביר, יש לנו זמן לחזור למיניאטורות בהמשך, כדי לראות עד כמה היא יהודית והיא שונה ממה שהאומנים הנוצרים עשו באותה תקופה. ואז בעמוד הבא ממשיכים, זה באמת הסיפור בקומיקס, כמו שאמרתי, בריאת חווה, אדם וחווה ליד עץ הדעת, אדם וחווה מכוסים בעלי תאנה, העונש, אדם עובד בשדה, הנחה זוחל על גיחונו, חווה מה עושה, אני אסביר אחר כך,
והנה כאן קין והבל מקריבים קורבן, קין הורג את הבל, נוח מצווה לבנים של לבנות התיבה, ממש כל סיפורי התורה, הנרטיביים, מסופרים בתמונה, כן? ובאמת כשיושב בערב כזה, וזה מה שאתה רואה, ומספרים לך, ודרך אגב, התמונות מרהיבות, אני אתן למורים, זה צילום מפקסימיליה, אני יכול להגיד לכם שבמציאות זה לא פי 100 יותר טוב, פי 1000 יותר טוב, זה כל כך עדין, וכל דבר כזה, כמו בחוץ שערה זה צויר, קשה להאמין על הדיוק של האומן שצייר את זה, ובאמת בכישרון רב. וזה מסתיים, אני לא אומר לכם כמובן את כל הדפים, אבל אין לנו זמן, אבל זה מסתיים בזה שמשה נותן את הדרשה האחרונה שלו לפני בני ישראל, ואחר כך הוא מסמיך את יהושע, ואז בא בית המקדש ייבנה באחרית הימים, בית המקדש, כן, אחרי ההבטחה של משה והכניסה לארץ, אתה מחכה עכשיו כיהודי ספרדי לבית המקדש שייבנה, באחרית הימים, הם מוסיפים גם דברים מענייני היום, ואז בעוד מיניאטורות שמראות את הכנות ליל הסדר, הנה מכינים פה חרוסת, ופה הוא מכין מצות בעל הבית, ומחלק לכל המשתתפים אצלו בסדר. הפטרונים העשירים, ביהדות ספרד, בימי הביניים, היו עושים דחג לכל באי ביתם, מה שנקרא, לכל החצר, וכולם היו באים אליהם, וכמו שלהם בתי כנסת פרטיים, והוא מחלק להם כאן חלק מהכנה לסדר. אתם רואים שהוא יושב פה כמו איזה מאסטר פה בראש זה, וכולם באים אליו לקבל ממנו, והוא זה שככה נותן דתון. והנה פה יש מיניאטורה של בית הכנסת, כן, בשבת שבאוכל פסח, יוצאים מבית הכנסת, והנה יש לנו כאן תמונה שהיא מדהימה, שרק היא שווה הרצאה שלמה, איך נראה בית כנסת ספרדי בימי הביניים. כן, יש לנו פה את העמוד, מה שנקרא, את ההיכל, כמו שהוזכרנו בהתחלה, עם ספרי התורה בפנים, יש פה איזה מנהג מאוד מעניין, שאישה באה לספרי התורה לבקש מהם בקשות בסוף התפילה, כן, וההזדמנות שלה לגוע בספרים ולבקש בקשות, מנהג שקיים עד ימינו, כן, וכו'. וגם התורה של פעם, הסיפורים של פעם, וגם החיים היום, והם ברצף ישיר, כאילו להראות, חיי אדם וחווה, חיי אברהם, חיי יוסף, חיי משה, חיי היהודים בקטלוניה, והמשך אחד רצוף. המשך אחד רצוף, ויש פה גם עניין שהוא ויכוח וכחנות עם הנצרות, ואני גם על זה תכף אדבר 2 מילים. אז איפה האגדה הזאת נוצרה, ומה אנחנו יודעים על הגלגולים שלה, ואיך הגיעה לסרייבו, הרי כל הזמן נדבר על ספרד, מה לסרייבו ולספרד. היא נוצרה לפי השערה, ואני תכף אראה למה, בברצלונה. מה שברצלונה הייתה בירת קטלוניה, ובה גרה הקהילה החשובה ביותר, הנה הרוב היהודי של ברצלונה, כפי שהוא השתמר עד היום, ליד הקתדרלה של ברצלונה, שפה ושם ברובע, אתם יכולים לגלות אבנים שנלקחו מבתים יהודים או מבית הקברות, כגון האבן הזאת שנעוצה באחד הקירות ברובע. איך אנחנו יודעים שהאגדה נעשתה בברצלונה? אין קולופון, אין שם אומן, אין שם פטרון, אין שום דבר כזה. אז מה כן יש? בעמוד הפתיחה של הטקסט, הלחמניה, יש מבצר, ממש מבצר כזה כמו מבצר ספרדי, של ימי הביניים, עם מגדלי ירי כאן, אני אראה לכם פרט ממנו, כן, אתם רואים כאן צריכי הירי ושני המגדלי השמירה בצדדים, ובלב המגדל הזה באמצע יש סמל אצולה, בצורת מגינית. המגינית הזאת יש בה פסים אדומים וצהובים לסירוגין, וזה סמל האצולה של המלכות שברשות העתירה הזאת, כן? מה הסמל הזה? הוא נמצא גם באגדות קטלניות אחרות, וזה מיד נותן לנו באיזה אזור אנחנו נמצאים, ואותה מגינית שאתם רואים כאן, כאן יש 2 כאלה, כן? אגדה גם היא בספרייה הבריטית, זאת שאנחנו רואים עכשיו, ופשוט זה היה מקובל אצל האליטה הספרדית, היהודית, לשים את סמל המלך שתחת רשותו הם עבדו. כן, למשל כאן בית הכנסת בטולדו, לא בקטלוניה, בטולדו, במחוז אחר, של דון שמואל הלוי אבולעפיה, ובקיר שפונה לכיוון ירושלים, יש את סמל האצולה, סמל המלך שנתן לו חסות. כן, עם הכתובת ההקדשה,
של שמואל, והסמלי האצולה האלה, אנחנו רואים בהם סמל מלכות ליאון, שזה האריה, וסמל מלכות קסטיליה, שזה הטירה. כן, זאת אומרת, המלך שנתן חסות לדון שמואל הלוי אבולעפיה, היה מלך קסטיליה וליאון, והוא שם את הסמל שלו בתוך בית הכנסת, כן, כי זה המלך שנתן לו חסות. אותו דבר באגדות. באגדות, הסמל שראינו באגדה שלנו, זה סמל של בירת קטלוניה. הנה כאן כל המחוזות של ספרד, כל אחד עם הסמל שלו, אנחנו יכולים כאן לראות, במפה הזאת שהיא מודרנית, ומראה את הנסיכויות השונות שהיו בעבר, כן, ומה הסמל שלהם עד היום. אז זה של קטלוניה, אתם יכולים כאן לראות אותו בהגדה, והנה בציור מימי הביניים של מראה את סמל של המלכות כאן, כן, עם בדיוק מה שאנחנו רואים בהגדה, והנה הוא היום, ככה הוא היום בשימוש, עד היום, ואפילו אתם יכולים לראות, אם אתם הולכים למשחק כדורגל של קבוצת הכדורגל של ברצלונה, פוטבול קלאב ברסה, כן, אתם רואים כאן, FCB, זה אותו סמל עד היום, כן? אז זה הסמל שיש בהגדה, ולפי זה אנחנו יודעים שהיא מקטלניה, כנראה מברצלונה, שבה היה השימוש העיקרי של הסמל הזה. מה קרה להגדה אחרי שהיא נוצרה? היא נוצרה בערך 1340, אין לנו תאריך לפי הסגנון, איזה פחות או יותר התאריך בקירוב שאנחנו מגיעים. כבר בסוף המאה ה-14 היו פרעות באזור, מה שנקרא גזירות קנה, גזירות 1391, היה הרבה הרג בקהילה היהודית, הרבה ברחו לצפון אפריקה, לפרובנס, כן, והשאלה אם ההגדה עזבה כבר אז, בכל אופן יש ירידה גדולה בכל חיי התרבות בתקופה הזאת, והשאלה אם אחד מהאנשים לקח אותה, או שסביר יותר שהיא יצאה את ספרד ב-1492 עם הגירוש. זו מפה של הגירוש, שאולי נחזור אליו בהרצאה אחרת ונראה את האומנות באותם שנים של הגירוש, אבל נגיד יצאו גם מאזור של קטלוניה, ולקחו איתם את ההגדה. איך אני יודע שזה קרה אז, ולא בסוף המאה ה-14? לפי עדויות מתוך ההגדה עצמה. בעמוד האחרון של ההגדה, יש שטר מחר. מישהו כתב בכתב יד שהוא מכר אותה. הוא מכר אותה בשנת 1510. מאחר שזה שטר המחר היחידי שמופיע בהגדה, אני מניח שזה נעשה זמן קצר אחרי 1492, 18 שנה אחרי הגירוש, וזה נמכר באיטליה. איך אנחנו יודעים שזה באיטליה? כי הכתיבה הזאת זה כתיבה איטלקית. כן? כתיבה של סופר איטלקי, של כתיבת יד איטלקית, יהודית איטלקית, אני מבין. לצערנו הרב, מישהו שקנה את זה אחר כך, הוציא את השם של האדם שקנה, מודה אני והשם מחוק, איך היום, יום א', יום ראשון, 25 לאוגוסט, ככה כתבו יהודי איטליה כמובן, כ"ה אגוסטו, ואז הוא נותן את השנה העברית, עין רש, שזה רש עין, שזה 1510, למה הוא לא כתב רש עין, כמו שאנחנו נגיד כותבים תשפ"א היום, למה הוא לא כתב לפי הסדר הנכון רש עין, אלא הוא כתב עין רש, כי רש עין זה רע, והוא לא רצה לכתוב את המילה רע, אז הוא כתב, שינה את סדר האותיות. מכרתי זאת ההגדה, ואז גם למישהו מכר, השם לא כתוב, אתם רואים כאן מישהו טרח למחוק את זה, ואי אפשר לקרוא אותו, גם ניסינו באולטרה-ויולט לייט, ולא הצלחנו, ועליי לפצותו מכל טענה והער, אני מודה ומאשר כל הכתוב לעיל, אז ב-1510 ההגדה נמכרה באיטליה, זה 100%. איפה באיטליה? זו השאלה הבאה. ועוד הוכחה שההגדה נמכרה באיטליה, ואולי אפילו למטרה מאוד מאוד ספציפית, נמצאת באחד העמודים, כדבר שהוא שולי לחלוטין, אבל מי שחד עין שם לו לב. זה העמוד של ההגדה, שבו אתם אומרים, ברוך אתה ה' מלך העולם, מהולל בתשבחות, כמו שהם אמרו, והציור המקורי של האומן של ההגדה, עם מילת הפתיחה, עם השלושה עמודים, אבל פה מישהו הוסיף בעט, בעיפרון כזה, כן, ציור חדש שלא היה חלק מההגדה. אני אראה לכם בהגדלה. אנחנו רואים בחור ובחורה, והיא מושיטה את היד שלה, והוא הולך לענוד לה טבעת על האצבע.
אלה לא יהודים ספרדים, ככה לא נראים יהודים ספרדים בתקופה הזאת, של כבר אחרי הגירוש. הציור הזה הוא בסגנון של אומנות יהודית איטלקית של התקופה, של כבר אנחנו מדברים 1500 בערך, וזו סצנה של חתונה. ככה נראית חתונה יהודית איטלקית בתקופה הזאת, החתן שם את הטבעת על אצבע הכלה, נראה עוד פעם בהגדה שלנו, יכולים לראות את הכובע שלה למשל, תראו את הכובע שלה כאן, הוא לובש בגד קצר, גרביון מתחת, זה לבוש של יהודי איטליה של הרנסנס, ולכן אני חושב שהאגדה הזאת, קנו אותה כדי לתת אותה מתנת חתונה באיטליה בתחילת המאה ה-16. אוקיי? איפה זה נעשה? ההשערה היא שזה נעשה בעיר ונציה. איך אנחנו יודעים שזה ונציה? קודם כל יש קהילה מאוד חשובה בוונציה בתקופה הזאת, ספרדית, שזו קהילה גם מאוד עשירה, זה בית הכנסת שלהם שקיים עד היום, אסקולה ספניולה, בגטו של ונציה, ויש עוד הוכחה בהגדה שזה בוונציה, הוכחה היא צנזורה. בוונציה של אותה תקופה, של המאה ה-16, היה מקובל לצנזר מבחינת השלטון את הספרים העבריים, גם כתבי יד וגם דפוס. אתם כאן יכולים לראות דוגמה איך נראית צנזורה כזאת, שבו הצנזור, פשוט מאוד שידעו עברית, הרבה מהם היו מומרים, פשוט מחק כיסה בשחור את המילים שלא מצאו חן בעיניו, שכל מה שהוא חושב שזה נגד הנצרות. ובשערי ספרים שנתפסו בוונציה, עבריים, אתם תראו בעמוד השער מהשנים האלה, שם המדפיס, תמפירה ברגדינה, כל ליצ'נסה דה סופריורי, זאת אומרת שניתן רשות להדפיס את הספר הזה אחרי שהצנזור עבר עליו. אז איך זה מתקשר להגדה? הצנזור בוונציה, ואני יודע שזה בוונציה, למרות שלא כתוב את זה, עבר על ההגדה והכשיר אותה. הוא כתב פה, בעמוד הזה האחרון, באיטלקית, רביסטו פרמה, ג'ובאני דומניקו ויסטוריני, 1609. ב-1609, כבר 100 שנה אחרי המכירה של ההגדה, הצנזור הזה כותב שהוא מאשר שאין בה שום דבר נגד המלכות. לפי השערה של ג'רלין ברוקס, הוא היה פשוט מאוד שיקור ולא שם לב מה כתוב בהגדה, ולא חשוב כרגע. בכל אופן ככה הוא כתב, ואנחנו יודעים שהאיש הזה, ג'ובאני דומניקו ויסטוריני, היה כומר, הנה ההגדלה של הכתובת שלו, רביסטו פרמה, בקיצור, ג'ובאני דומניקו ויסטוריני, כן. אנחנו יודעים שהוא הצנזור בוונציה, פשוט מאוד, זה כל, יודעים, הוא פשוט עבד על צנזורה של ספרים עבריים, זה היה העבודה שלו, בייחוד בשנים האלה של תחילת המאה ה-17, זה למשל ספר שנתפס בוונציה, כן, כאן פה בוונציה, וכתוב אותה כתובת כמו בהגדה. כן, והוא עבד בוונציה, ולכן ההשערה היא שההגדה הייתה בוונציה, עוד בתחילת המאה ה-17, דהיינו מספרד, מקטלוניה, הגיע לאיטליה, לוונציה, לקהילה הספרדית של ונציה, שם זה נמכר, ואז מה קורה לה? איך הגיעה לסרייבו? יש להניח שהגיעה לסרייבו דרך קהילות הבת של ונציה. אתם רואים כאן את ונציה, עיר נמל שיש בה סוחרים ספרדים, כמו שאמרתי קודם, רוב הספרדים עסקו במקצוע הזה של סחר בינלאומי, ואחת הקהילות שהם היו איתה הכי בקשר, הייתה קהילת דוברובניק, רגוזה אז. דרך הים הפליגו ספינות של סוחרים יהודים, בין היתר, מוונציה לדוברובניק, שהייתה ביוגוסלביה לשעבר, כן, והייתה מדינה עצמאית, כן, רגוזה, היום נקרא דוברובניק, זוהי דוברובניק, למי שביקר בה, אולי לקצת נוסטלגיה, לראות את העיר מדינה הזאת, וזה בית הכנסת של דוברובניק בסגנון ונציאני מושלם. כן, זאת אומרת, כל התרבות היהודית של דוברובניק, של רגוזה, היא ונציאנית. בלי ספק יש קשר הדוק מאוד בין הקהילות, ספרי התורה שלהם, הם בסגנון ונציאני וכו'. אז זה הגיע עם אחד הסוחרים, שכנראה או רצה למכור אותה, או לקח אותה איתו, או קנה אותה בוונציה והביא אותה לדוברובניק, כל האפשרויות נכונות, יכולות להיות,
ואז מדוברובניק, בואו נראה עוד פעם במפה, דוברובניק, רגוזה הייתה מדינה עצמאית, רפובליקה עצמאית, אבל כל האזור שמשתרע מזרחה ממנה, הוא תחת השלטון של האימפריה העות'מאנית. בירת האזור היא העיר סרייבו. דרך היבשה, עוד פעם, סוחרים עוברים, הם לפה הביאו סחורות, דוברובניק היא עיר נמל, ומפיצים אותם בתוך האימפריה, בתוך הבלקנים. והעיר הראשונה הגדולה שהם יעצרו בה, תהיה סרייבו, והעיר הבירה שבתקופה הזאת של המאה ה-17, היא שנייה רק לאיסטנבול בחשיבותה בבלקנים, כן, ודרך השיירות היא ככה מגיעה. עכשיו, בסרייבו, באותה תקופה של המאה ה-17, יש כבר קהילה ספרדית די ותיקה. זאת אומרת, היא לא עד כדי כך ותיקה, אבל יש לה כבר דור אחד לפחות, של סוחרים מסלוניקי, דוברי לדינו, שבגלל האפשרויות שהאימפריה העות'מאנית נתנה לעיר סרייבו, דרך אגב, לפני שהעות'מאנים מגיעים, סרייבו זה כפר קטן ונידח. הם הפכו אותה, הטורקים הפכו אותה לעיר מסחר, לעיר חשובה, בנו במסגד חשוב, בנו בה כל מיני ספריות ודברים, מוסדות חשובים וכו'. והסוחרים מסלוניקי, שמחפשים פרנסה, מגיעים ומתיישבים בה, והנה בית הכנסת הראשון שהם הקימו, והוא קיים עד היום, ב-1581, כן. שלום, אנחנו לאט לאט מתכנסים. אוקיי, עוד כמה דקות אני גומר, אני כבר אגמור את הסיפור של ההגדה, וכבר לא ניכנס למיניאטורות. עוד כך, 5 דקות אני גומר, בסדר? יש מקום לשאלות. אוקיי, 5 דקות אני גומר. זה בית הקברות של הקהילה, אני מראה לכם את בית הקברות של קהילת סרייבו, הרבה שמות אתם תכירו, למשל השם אלעזר, מאסטרו, ואתם תראו הרבה שמות מוכרים לנו היום בארץ מהקהילה הזאת, בשלב מסוים כמעט רוב העיר הייתה יהודית, ככה הם נראו יהודי סרייבו בתקופה שבה האגדה מתגלה, שזה סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, כן, דוברי לדינו, כמו שאמרתי, כן, משפחת אלטרס פה אתם רואים וכו'. אוקיי, אז אחד מהקהילה, אדם בשם יוסף כהן, שלומד בתלמוד תורה של סרייבו, המשפחה מאוד ענייה, האב נפטר, והוא בא לבית הספר, זה התלמוד תורה כאן, שהם היו, איפה שהוא למד, ואומר, אין לנו כסף, אני רוצה למכור כתב יד שיש לנו בבית, הגדה של פסח. והוא מציע את זה לראש הקהילה לפי השמועה, דוקטור מוריץ לוי, שזה אדם דרך אגב שכתב בספר הראשון על הספרדים בבוסניה, בגרמנית, והקהילה דוחה אותו, אומרת, אין להם עניין, אין להם זה, ואז מה שהוא עושה, זה בשלב הבא, שהוא רואה שהקהילה לא מעוניינת, יש פה מכתב שמתאר את זה, הוא מגיע בשנת 1894, יוסף כהן, אתם רואים, את המסמך הזה מצאתי בארכיון של המדינה בסרייבו, הוא מגיע למוזיאון שנוסד בעיר, ומציע את זה למוזיאון. עכשיו, רק כדי שתבינו, טוב, נדלג על זה, רק שתבינו, מדובר, בוסניה בשנים האלה היא תחת השלטון של האימפריה האוסטרו-הונגרית. זה ממש רק כמה שנים שהיא מ-1878 היא תחת השלטון האוסטרו-הונגרי. והאוסטרים רוצים לבנות בסרייבו עיר מודרנית, לשכוח את העיר העות'מאנית שהייתה, והם בונים עיר חדשה, ובלב העיר הזאת ניצב מוזיאון שהוא נמצא עד היום. זה המוזיאון שהם בנו בסגנון מערבי, כן, גרמני, מערב אירופאי לחלוטין. נראה כמו בית מקדש וכו'. והמוזיאון הזה רוצה לתעד את כל החיים, נגיד, במקום שהיו פעם, כאילו במוזיאון, כי הם הולכים לשנות את האופי של העיר, כן? ואז כשמגיע יוסף כהן למוזיאון, זה מנהל המוזיאון, שהיה באותם שנים, קוסטה הרמן, הוא מסכים לקנות ממנו את כתב היד. מסכים תמורת סכום זעום ביותר, שהיום בקושי יספיק לקנות פקסימיליה של כתב היד, אבל זה היה בשביל האדם הזה מספיק כסף, זה הכרטיס שהם פותחים להאגדה הזאת, וככה האגדה מגיעה למוזיאון הזה, ובו היא נמצאת עד היום. אני כבר ממש לקראת הסוף, אני מראה לכם
אז מנהל המוזיאון מבין בחשיבות של כתב היד הזה, והוא מזמין בחוקרים מווינה, שכמו שהזכרתי בהתחלה, שיכתבו את הספר הזה, שהראיתי לכם בהתחלה, הספר הזה מפרסם את האגדה בכל העולם, אפילו כשפרנץ פרדיננד, האחידוקס מגיע לסרייבו, ורוצחים אותו, אתם זוכרים שפורצת מלחמת העולם הראשונה, לפי השמועה שמספרים עד היום בסרייבו, הוא היה בדרך לראות את האגדה. וקורה דרך אגב באותו כביש, הרצח שלו, של המוזיאון, כן, מרחק ממש 5 דקות הליכה מהמוזיאון. כמובן, זה שמועה, אין לנו שום ידיעה שהוא אכן רצה לראות את האגדה, אבל זו השמועה. ואני כך מתקרב קצת לקראת הסוף, להראות לכם באמת מה קרה לאגדה אחר כך. האגדה כל כך התפרסמה, שגם בזמן המלחמה, מלחמת העולם השנייה, הנאצים רצו לקחת אותה, הגיעו למוזיאון, בסרייבו בזמן הכיבוש הנאצי, ובמוזיאון באותו זמן, מנהל המוזיאון, זה האדם הזה, והספרן, הוא זה דרוויש קורקוט, מוסלמי, פשוט מתקשים עצה מה לעשות, והספרן מחליט, דרוויש קורקוט, זה הספרן, להחביא אותה. ואז כשמגיע הקצין הנאצי הזה, שאנו ממש יודעים בדיוק מי הוא היה, קצין נאצי מלומד, שכבר קרא את הספר וידע הכל על האגדה, הוא דורש אותה מהספרן. כן, זה הקצין. והספרן הזה, דרוויש קורקוט, שהוא, כמו שאמרתי, מוסלמי, אבל הוא החביא יהודים בשואה, אומר לו, והנה ציור מודרני שמראה את זה, שהוא כאילו מחביא אותה, אבל למען האמת הוא החביא אותה הרבה לפני שהקצין הנאצי בא, אומר לו, אני ממש מתנצל, אבל היה פה קצין נאצי אחר לפניך, ולקח אותה. אז הוא אומר לו, מי היה קצין האחר? אני לא יודע, הוא לא אמר לי את השם שלו. וככה האגדה ניצלה, ורק בסוף המלחמה הוציאו אותה והיא חזרה. זהו, אני חושב שאני אפסיק עם הסיפור הזה כאן, יש עוד הרבה מה לספר על האגדה ואיך התגלגלה, אני רק אראה לכם לסיום, שלפני כמה שנים הייתי בפעם הראשונה במוזיאון, ביחד עם אליעזר פפו שאתם מכירים, שהוא סידר לי להיכנס ולראות, וזאת האוצרת של המוזיאון, לפני 5 שנים בערך, והיא שמעה איך אני מסביר על האגדה, ואז מה שיצא לי מזה רווח נקי, זה שהם הזמינו אותי לכתוב ספר על האגדה, פה אני עובד עם האוצרת והמשמר הראשי על כתב היד המקורי, בתוך המוזיאון בסרייבו, גרתי שם איזה 1.5 חודש כדי לעבוד על הפרויקט הזה, והספר שיצא לפני כמה שנים, 2 כרכים, אחד טקסט שמספר את כל הסיפור שסיפרתי לכם, וניתוח של המיניאטורות, ופקסימיליה מלאה של כתב היד. זהו, אז זה סוף הסיפור, ואפשר לפתוח את הבמה לשאלות. רוזה אהבה אותו, אהבה עזה, אבל הוא נטש אותה בגלל הנערה מחברון. ובליל הכלולות הלכה רוזה מחופשת לבחור, ובאמצע הנשף תקעה את הסכין בלב הנערה החברונית. שירה של רוזה בכלא הפך מאז לשירם של כל האוהבים. Por un man se
cielo el mi amor se desposó. A su esposa engañó, en finquillo cuchillo al lado, al punto cayó. לפני שאני אפתח לכולם את המיקרופונים, אז אני רוצה, יש פה איזו שאלה ואני רוצה להוסיף שאלה משלי, האם, אלברט פדידה שואל, האם הציירים היו יהודים או הזמנה אצל אומן נוכרי? ואני רוצה להוסיף בעניין הציורים, אני לא יודע, הציורים מושקעים עם צבעים ועם כל מה שאתה רוצה, אבל הם לא ציורים איכותיים, זאת אומרת, זה לא כמו הציירים המודרניים, מציירים דברים מדויקים שאתה בקושי מבדיל בין תמונה לבין ציור. כאילו זה נראה ציורים של ילד בן 5. מה אתה יכול להגיד על הנושא הזה? רגע, אני אוסיף גם כן, כי הכל מתקשר, אז אני אוסיף עוד שאלה. השאלה הזאת, אם זה הצייר יהודי מאוד חשובה. אתה לא הספקת להראות, יש המון ציורים מוזרים של דרקונים ומפלצות, אז אם אתה יכול להגיד על זה כמה מילים, וגם לא הספקת בכלל לדבר על מה הם לובשים, על התלבושות שלהם. אז זה הכל ביחד, כל 3 השאלות מתחברות. אני יכולה רק להגיד שעל כל שאלה שלכם יש פרק בספר, אבל... אני מתארת לעצמי. בקצרה אני אנסה לענות. לצערי לא הספקתי לדבר ולראות, הצייר 100% היה יהודי, אין שום ספק בזה, וגם עונה על 2 השאלות האחרות, אני אסביר תכף למה. איך אנחנו יודעים שהוא היה יהודי? כי יש ממש תמונות אנטי-נוצריות, זאת אומרת שמראות את של הדת היהודית על הדת הנוצרית, בעיקר בפירוש למקרא. הוא הרבה פעמים משתמש בפירושים של הרמב"ן למשל, של ציורים שונים, של למשל, הוא מראה כל מיני דברים שהרמב"ם מפרש, לא כל הציורים הם מבוססים על הטקסט המקראי, יש הרבה מדרשים ומשמעויות של פסוקים וכו', שהוא מצייר אותם, וכפולמוס נגד הנצרות. אני אתן רק דוגמה, למשל במכת חושך, אנחנו רואים את המצרים יושבים בחושך, והוא ממש מצייר אותם בחושך, אבל רואים את הדמויות, ולידם היהודים, לבני ישראל היה אור גדול, הוא כותב, הוא מצייר את היהודים יושבים בחדר, שנראה מעין תלמוד תורה, ולומדים, כל אחד מחזיק ספר, ולומדים בזמן שיש להם אור, והוא מתכוון שליהודים יש אור הפנימי וההבנה, ולגויים יש חושך, כן? הוא מראה את זה בכמה מקומות, כל פעם שיש הבדלים בין יעקב ועשיו למשל, הוא מראה את העליונות של יעקב על עשיו, יעקב לומד תורה, עשיו יוצא לציד, עוד פעם יהודים וגויים, הוא מראה את זה בכל מקום שהוא יכול, לראות ההבדל הזה, בלי ספק הוא יהודי, כי אני אומר, יש הרבה מדרשים, וגם עוד דבר, הוא לא מצייר אף פעם את דמות אלוהים. מה שבאומנות הנוצרית מאוד מאוד מקובל באותה תקופה, זה לצייר את השילוש הקדוש, תמיד פועל ומפעיל את כל הדמויות וכו', הוא תמיד נמנע מזה, ודי בתחכום, כן, איך אתה מצייר את מעשני הבוער, את הגילוי של האל למשה רבנו, אם אתה לא יכול לצייר את האל, כמו שהמקובל בימי הביניים. אז הוא עושה את זה מאוד בתחכום, ורואים שהוא יודע מה הוא עושה, והוא למדן גדול, וגם מכיר טוב את האומנות הנוצרית, כי הוא יודע מה לא לקחת ממנו.
מה כן מותר לו, מה אסור לו, ואיפה הוא צריך להמציא את עצמו מחדש. אוקיי, זה חלק ראשון לשאלה, ומסביר גם את הדברים האחרים. זה לא אומן מקצועי, זה לא אומן שלמד כאן, זה אומן עממי, כן, זאת אומרת, הוא כן יש לו כישרון רב לפי דעתי. פשוט להשוות את זה לאומנות מודרנית, זה טעות גדולה, אתה צריך להסתכל על המאה ה-14 בספרד באותה תקופה, להשוות את זה לאומנות מקומית, כן, הוא מתחרה בלי ספק עם האומנות של אותה תקופה, של כתבי היד, בצורה פנטסטית. אני חושב שהוא לפחות כמוהם, אם לא עולה על חלק מהאומנים הגדולים, כן, ואל תשווה את זה לפיקאסו או לבן גוך, תשווה את זה לאומן ספרדי בברצלונה באותם שנים, ואז תראה את הגדול שלו. זה צריך להיות קנה המידה של היסטוריון של אומנות. סליחה, אני יכולה לשאול משהו בבקשה? כן, בשמחה, כן. שני דברים. אחד, בזמנו כשהייתי יוצרת אומנות של בנק לאומי, אז רכשנו פקסימיליה של אגדת סרייבו, ושמרנו אותה הרבה מאוד שנים, ושם ראיתי את הציורים, הם ציירו בעלי חיים בעיקר, או שציירו אנשים עם ראשים של בעלי חיים. זה לא האגדה הזאת, אני מדברת על יהודים אשכנזים, אגדת ראשי הציפורים למשל, יהודים ספרדים לא הייתה להם הבעיה, שהייתה באשכנז, באשכנז יהודים גרמנים לא נמנעו מציור דמות אדם שלמה, ועשו להם ראשים של בעלי חיים. אבל זה לא ספרדים, זה... ציפורים שלך לראות במקור במוזיאון ישראל. איפה אפשר לקנות את הספרים שלך, אם עדיין אפשר? כן, אפשר, אבל רק דרך המוזיאון בסרייבו. אם תכתבו לי מייל, אני אתן לכם את הפרטים, כי הם מתעקשים להיות המפיצים הבלעדיים של הספר. אם כן, יש משא ומתן לתרגם את זה לעברית, אני לא יודע כמה זמן זה ייקח, אבל... וזה כתוב באנגלית או זה כתוב באנגלית. זה יצא עד היום באנגלית, ובבוסנית, צרפתית כבר מוכן, וגם ספרדית תצא בקרוב. אבל תודה רבה. אם תכתבי לי מייל, את יכולה לבקש מהספרת או מישהו שידמל לא ענית לי על הדרקונים והמפלצות. הדרקונים והמפלצות, זה עוד פעם חלק מהתרבות של ימי הביניים. יש כל מיני היסטוריונים שמפרשים את זה בדרכים שונות, כגון הפחדים של האומנים, החששות שלהם, אז הם הראו אותם בצורה של, כאילו, להעלים את הפחדים שלהם, בצורה של מפלצות שנלחמים נגדם. זה גם חלק מהשעשוע, בדמיון, יש הרבה, אם את מכירה את העבודה של דודו, למשל, זאת אומרת, יש הרבה עניין בימי הביניים במפלצות ובחיות כאלה עם ראשים משונים, חצי גוף אדם, חצי גוף דרקון, סוס, כל מיני היברידים כאלה, וזה מעולם הפנטזיה של ימי הביניים, ועוד פעם, האומנים האשכנזים לא יכניסו דברים כאלה. כי זה כאילו נגד ההלכה, נגד הדת היהודית, והאומנים הספרדים היו הרבה יותר חלק מהסביבה. כמו שהאומנים הנוצרים הכניסו דברים כאלה, זאת אומרת, חיות פנטסטיות וכו', גם הם, פשוט זה מעשיר את הדף. ילד שקורא בהגדה שמצוירים בדרקונים, תסכים איתי שעד היום אנחנו יודעים את זה, כל הדמות סרטים כמו סופרמן וכאלה, זה מעניין, זה הופך את ההגדה למאוד אטרקטיבית. יש לך דרקונים שנלחמים אחד בשני, ויש להם כל מיני מגינים וחרבות, ועוצרים אחד השני, יורד דם, כל הדברים נמצאים שם באגדות האלה. יש לך פה שקופית של כאלה? כן, אם אתם רוצים, אני... כן, שהאנשים יראו על מה שאלתי. אוקיי, אני אחפש. שלום, אם רוצים לסכם במשפט אחד, מדוע אגדת סרייבו היא משכה יותר תשומת לב, האם אפשר לומר שזה בגלל הכמות הגדולה של הציורים שלה והאושר של הציורים? כן, כן, מבחינה אומנותית היא מאוד מעניינת, וגם אני אומר, היא קיבלה תהילה בתקופה שלא ידעו על אומנות יהודית. כשהיא התפרסמה לראשונה, אף אחד לא חשב ולא ידע אגדות יהודיות מימי הביניים, או כתבי יד עבריים, יש בהם עושר אומנותי כזה, כי באותה תקופה שזה התגלה, בסוף המאה ה-19, חשבו שהיהדות הייתה אנטיפטית נגד אומנות, לא סיירו דמויות, הכל היה רק בעולם הנוצרי, היהודים רק התפללו וכו'. וזה פשוט שבר את כל המיתוסים, האגדה הזאת. אפילו פרויד, שחי באותם שנים, וכותב על זה, לא האמין
יש דבר כזה, שזה יהודי, איך זה יכול להיות? זה נגד כל מה שהוא האמין, שהיהודים הם רק מתעניינים בטקסטים, בהגות, ברמב"ם, ברש"י, בזה. פתאום אומנות, מה פתאום, מאיפה זה בא? הם לא הבינו את זה. והם היו בטוחים, אפרופו השאלות שלכם, שזה אומנים נוצרים ציירו אותם. לא יכול להיות שאומן יהודי יצייר דבר כזה. כן, הם היו בטוחים בזה, כשהם ראו שזה בעברית, אז זו הייתה ההרגשה שלהם. רק שנייה, אני כבר אחפש לתמר, אז אפשר לשאול עוד שאלה, אני רק אמצא תמונה. בינתיים עוד שאלה, כן. כן. מי שרוצה לשאול שאלה יכול לעשות unmute. הנה, אני אראה לכם, לא, רק שנייה, זה לא זאת. מאגדת ברצלונה, שבה יש הרבה דרקונים. הנה, למשל, אם תיתנו לי, אתם רואים פה? רואים את זה או שאני צריך לעשות... לא, צריך להגדיל, זה קטן. זה כמו בול. אתם רואים עכשיו או לא? אני לא יודע. לא, לא, תלחץ על אחד מהם. תגדיל את זה. רגע, או שאני אעתיק את זה למסך, פשוט מאוד. המסך של המצגת. רק שנייה. הנה, עכשיו, רגע. אני לא יודע אם אתם רואים עכשיו. לא. לא רואים? לא, טוב, לא נורא, לא משנה, כן. טוב, לא משנה. לא משנה. יש עוד שאלות, חברים? כן. טוב, אנחנו נודה לך מאוד מאוד. אני רוצה להודות עכשיו לכם. רואים. רגע, יש פה, הערה. כן. כן, מי מי רוצה מדבר? להעיר? את כל הדרקונים שנלחמים וכולי וזה. הנה, יש פה דרקונים, כן, הנה. כן. דרקונים, ציפורים. יש בו ואיש שעושה הבדלה. אתם רואים, הוא עושה הבדלה והבן שלו עם נר עומד פה. זה כל הסצנה הזאת להבדלה, והנה מעליהם דרקונים וכלב נובח כן. וכל מיני בעלי חיים כאן שונים, וכל הדף מלא בזה. כן, מי רצה להעיר, לשאול? רציתי פשוט, בשמי ובשם בעלי, להודות לכם, הרצאה מרתקת, מעשירה, אתם עושים עבודה נפלאה. כל אחד מכם תורם תרומה גדולה לקהילה ולשמירת הלדינו. המון המון תודה, נהנינו מאוד מאוד, שיהיה לכם חג שמח. חג שמח לכולם. תודה, זה מאוד חשוב לשמוע, באמת תודה. מרתק, ברמה... צריך להודות, כן. תודה רבה לכם. ולפרופסור, הוא היה מרתק. נדבר. הוא ממש פתח לנו אשנב היסטורי שלא ידענו עליו. תודה. זכינו שפרופסור צבר הסכים. הנה, ורד, את רוצה להגיד משהו? דוד, אתה רוצה להגיד משהו? כן, ערב טוב, תודה. ערב טוב. מרתקת. אני רוצה לומר, לפני הכל, שהייתי שגריר לבוסנה הרצגובינה. נכון, דיברנו על זה, כן. עד שנת 2015, שבירתה היא סרייבו, ומה שאני יכול לומר, שהבוסנים מאוד מאוד מתגאים בכך, שהם הצליחו לשמור ולהגן על האגדה הזאת, וזה מקנה להם ונותן להם, הם משתמשים בזה כדי לקבל אהדה במישור הבינלאומי. אני יכול גם לספר לכם שבתקופתו של אביגדור ליברמן, כשר חוץ, הם נאותו לפתוח לנו ולהראות לנו, כמו שאתה ראית, מר צבר, דוקטור צבר, את האגדה, גם לנו נאותו להראות לנו את האגדה. ובכלל, הבוסנים, כפי שאתה ציינת, בוסנה הרצגובינה, מחציתה היא מוסלמית, המנהיגות המוסלמית היא לא כל כך אוהדת את מדינת ישראל, והם משתמשים באגדה הזאת כדי להראות שאת העם היהודי הם מאוד מאוד אוהדים ונותנים יחס טוב. באמת הקשרים עם הקהילה היהודית, הקשרים של הקהילה היהודית עם הממשל הדרכזי הוא טוב. אני לא רוצה להעלות אתכם בעוד דברים, אבל זהו זה, האגדה הזאת באמת היא
אוצר עבור הבוסנים בבוסניה הרצגובינה. אתה צודק 100%, אני אומר, כל נהג מונית שנסעתי איתו בסרייבו, יודע על ההגדה, אז אין דבר כזה, כולם יודעים וכולם גאים בה, וגם באירועים של הקהילה היהודית, כולם באים. אתה רואה, הייתי באירוע שם לשבועות זה היה כשהייתי, וכל המוסלמים וזה אנשי 40 כזה חגיגה של הדת של סרייבו, לא משנה מאיזה דת, כולם משתתפים. דוד, לקהילה היהודית יש מנהיג פינצי. שמו ומעלה בשם יעקב פינצי, פינצי. כן, שאשתו מוסלמית דרך אגב, אשתו מוסלמית שהתגיירה. הוא היה שגריר ארצו בשוויץ אפילו, והוא נהנה מיחס בלתי רגיל מצד הממשל המרכזי. נכון, נכון. דוד, ומאז ליברמן מספר לנו אגדות כל הזמן. נכון, זה גם נכון. ליברמן, אני אגיד לך, ליברמן חוץ מהאגדה הזאת לא ליקק דבש בסרייבו. ליברמן היה מלקק דבש בבוסניה הרצגובינה של הסרבים. ההפסד הגדול שלך. מה? לא הבנתי. לא הבנו מה שאמר. הערה למישהו אחר. מה שרציתי לומר, ליברמן ספג הרבה ביקורת מצד המנהיגים של המפלגות המוסלמיות בבוסניה הרצגובינה, אבל כפי שאתם יודעים, בוסניה מחולקת 50% מוסלמים, 35 סרבים ו15% קרואטים. והסרבים בבוסניה הם ידידים גדולים שלנו, שבעזרתם הצלחנו למנוע, אפילו במועצת הביטחון, כשבוסניה הייתה חברה במועצת הביטחון, הצלחנו למנוע החלטות אנטי-ישראליות. תודה רבה. יפה מאוד. תודה רבה לכולם, ונתראה בחודש הבא. בתחילת מאי. חג שמח, ותודה רבה. חג שמח לכולם, חג שמח. תודה תודה לתמר, ותודה רבה לאלברט. באמת, כל הכבוד לכם שאתם מביאים כאלה סיפורים שאנחנו רק שמענו, אבל אף פעם לא התעמקנו. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. היה מאוד מעניין. תודה. יופי, חג שמח לכולם. חג שמח. תודה אלברט, תודה תמר, ערב טוב. ערב טוב.